הייתי כמו הילדים האלה, גם דתי הייתי קצת. הסופר עמוס עוז זכיל במובנים מסוימים את חלקיה השונים של מדינת ישראל. ירושלמי וקיבוצניק, חילוני ורוחני, לוחם וחולם. אם בן אדם נהיה סופר, הוא נהיה סופר בגלל פצע שהוא קיבל כשהוא היה ילד, כשהוא היה נער. בזה אני לא אומר שכל מי שקיבל פצע כשהוא היה ילד נעשה סופר, כי יש מי שקיבל פצע הוא נעשה רוצח, או שהוא נעשה צדיק, קדוש כזה, בעל מופת. אבל בלי איזה פצע אין סופר. הוא נולד בירושלים בימי המנדט הבריטי, בבית רוויזיוניסטי ודעתני. זה היה עולם של אינטליגנטים מלאי תקוות מובסים. כבר כילד נכח בשיחות הסלון של אצולת הימין דאז, בניצוחו של דודו של אביו, פרופסור יוסף קלוזנר. בין אלה שהיו על יד השולחן היה פרופסור בן ציון נתניהו, בין אלה שהיו, אם אני לא טועה, תחת השולחן היו גם הילדים שלו. אתה מספר שבעטת באחד מהם, אתה לא יודע במי. אני לא יודע אם בעטתי בגיבור או ברהוט. באחד משניהם בעטתי, אבל לא בלי פרובוקציה. הוא היה מושך לי במכנסיים, מתיר לי את הסרוכים של הנעליים כל הזמן, בסוף הוא חטף בעיטה. אצלי בבית דיברו כל הזמן בכוח, נשק. אני חשבתי זה דבר יפה מאוד. כזה טוב למות בעד ארצנו, בדם ואש. להרוג את האנגלים ולמות. גם אני אז חשבתי שלמות זה לא דבר כל כך נורא. אחרי שאתה מת, אתה נהיה פסל משייש עם חרב. אז מה, זה אפילו יותר נוח. לא צריך ללכת לבית ספר ולצחצח שיניים. אתה עומד שם עם שייש. הפצע שהפך אותו לסופר נפער עוד כשהיה נער. אני גדלתי כילד של מבוגרים, בן יחיד. ילד שפניו אל עולם המבוגרים, ועולם המבוגרים כולו מטיל עליו שליחויות. כאילו אני לא ילד אלא פתק בתוך בקבוק שהוריי והורי הוריי והורי הוריהם שמו בתוך הבקבוק ושלחו אל הדורות הבאים. הייתי חסיד הסדר הקיים עד שמרדתי בו בערך בגיל 14, אחרי התאבדותה של אמי. את סיפור חייו, זה שהפך אותו למה שהוא, העלה על הכתב כרומן אוטוביוגרפי בשנת 2002 בספר סיפור על אהבה וחושך. התאבדותה של אמי כשהייתי בן 12 וחצי היא הליבה הרדיואקטיבית של הרומן הזה, והיא נשארת לא מפוענחת עד הסוף. ודאי שמבחינתי, מבחינת חיי, היא שינתה את עולמי ואולי עשתה אותי לאדם כותב, בניסיון לפענח לא רק את מותה, אלא בכלל את הסבל. את הבדידות, את התבוסה. יותר מעשור לאחר צאת הספר, הפכה אותו השחקנית נטלי פורטמן לסרט הביקורים שלה כבמאית. אמא, את בסדר? אמא נשאה את עצמה רק כדי להניש אותי. כשהיה בן 14, עבר מירושלים לבדו לקיבוץ חולדה. הייתי מדבר יפה, כזה מסוגנן, וזה קצת הרגיז. כמו שהיום בוויכוח הפוליטי בארץ אומרים שאם אתה מדבר במילים יפות זה התנשאות, ואם אתה מדבר במילים לוהטות זה אלימות מילולית, אז תשתוק. בערך ככה אמרו לי כאן, באת תשב בשקט. היו אפילו שני בנים איתי בחדר שהיו כל ערב מקים אותי מטעמי מניעה, פרופילקטי הם היו מקים אותי, למה? כי הם אמרו, אתה לא תישאר בקיבוץ, ממך לא יצא קיבוץ לי. חברי הקיבוץ הפכו לגיבורי ספרו הראשון של עוז, ארצות התן, שיצא לאור כשהיה בן 26, ומאז הוא לא הפסיק לכתוב. אני חשבתי, אני אלך בקיבוץ. די, גמרנו עם הספרים, גמרנו עם השיטפון, והארי, והדוב, והכל. כל בוקר אני אקום, אני אעלה על הטרקטור, אני אחרוש את האדמה, אני אהיה כמו השזופים האלה. מה אני עושה? יושב וכותב ספרים. זה כמו גומי, אתה רץ, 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 פינק, כמו בסרטים האלה, זה מושך אותך בחזרה. אין מה לעשות. ספריו תורגמו ל-45 שפות, יותר מכל סופר ישראלי אחר, ועם הכתיבה גם הגיעו הפרסים. הילד הירושלמי שרצה להילחם בבריטים ועבר לקיבוץ, הפך לשם בינלאומי ולשם דבר בישראל. ובגרמניה פרס השלום היוקרתי של יריד הספרים בפרנקפורט הוענק היום לסופר עמוס עוז. פרס ישראל בתחום הספרות ליוצרים מוענק לפרופסור עמוס עוז.
מעל כל הפרסים ריחפה איזו ציפייה ציבורית שיקבל גם את פרס נובל לספרות. אם אני אמות בלי לקבל פרס נובל, אני לא אמות אומלל, בוודאי לא בגלל זה. כי קיבלתי המון פרסים, ופרס ספרותי זה דבר נורא מוזר. נותנים לי פרס על דבר שהייתי עושה, גם אם במקום פרס הייתי מקבל כנס. לצד שוקתו לכתיבה ספרותית, בערה בו גם האש הפוליטית. כשאני בודק את רוב המאמרים הפוליטיים שאני כתבתי בימי חיי, כולם מתעסקים, יוצאים מהעניין של השפה. למשל, המאמר הראשון שכתבתי אחרי מלחמת ששת הימים, התחיל אותו הביטוי שטחים משוחררים שהופיע מיד אחרי מלחמת ששת הימים, והמוקד של המאמר הזה הייתה הטענה, לא, זה זיהום של השפה, אין שטחים משוחררים. המילה שחרור יש לה משמעות רק לגבי בני אדם. עד לאחרות שכתבתי על המלחמה בלבנון, קודם כל אמרתי, אל תקראו למלחמה בשם שלום, שלום הגליל, שלום הנגב, שלום לבנון, שלום, מלחמה זה לא שלום, תקראו לזה מלחמה. גדוד מגיני השפה העברית, כל חורבן מתחיל בהשחטת השפה. כשקוראים לדברים בשמות שהם לא שלהם, כשהמילים פתאום מקבלות איזה מין עיקום כזה והן כבר משתוללות, הן נהיות מפלצות. ומי המילים למחשבה, ומי המחשבה לבטן, ומי הבטן לרובה. מי שהחל את חייו בבית רוויזיוניסטי נהיה עם השנים לאחד הדוברים הרעותים של השמאל הישראלי. צריך להתפשר. לא תהיה ארץ ישראל השלמה, תהיה מדינת ישראל. לא תהיה ירושלים של מעלה, אבל שיהיה קצת סדר במוסררה ובקטמונים, ואפשר יהיה לחיות. אנחנו כאן 5 מיליון יהודים לא הולכים לשום מקום. הם כאן 3-4 מיליון ערבים פלסטינים, הם גם כן לא הולכים לשום מקום. לחיות יחד כמשפחה מאושרת אחת, אנחנו לא יכולים, כי אנחנו לא משפחה ולא אחת, ובטח לא מאושרת. הסוף יהיה שתהיינה 2 מדינות, ישראל ופלסטין. 2 בירות, ירושלים ואל-קודס. אבל גם מהשמאל הוא לא חסך ביקורת. אני אגיד לך איזה שמאל צריך לעשות חשבון נפש. השמאל הדוגמטי והבנאלי שאומר תמיד בלי יוצא מן הכלל, אם הם כועסים צריך לוותר להם עוד. וזו תשובה בנאלית. והשמאל המפונק. השמאל שקשר לעצמו כאן מפית לבנה, התיישב במסעדה, הזמין אצל אהוד ברק 2 שלום בבקשה ושיהיה חם, לא קיבל את הצלחת או קיבל אותה עם זבוב במרק ועכשיו הוא כועס על המלצר. לא רק השלום עם הפלסטינים העסיק אותו, אלא גם השלום הפנים ישראלי. והוא לא חדל מלהביע חשש ממה שהגדיר כתהליכי כליה של החברה הישראלית. הימין הקנאי וגורותיו הולכים ונערכים עכשיו לקרב מרחיק לכת. הם כבר פתחו בו. אתם טועים וטועה תנועת שלום עכשיו אם נדמה לכם שזהו קרב על עתיד יהודה ושומרון או על עתיד ההתנחלויות. זהו קרב המבקש להשתלט על דמותה ועל נשמתה של התנועה הציונית. הייתה בתולדות הציונות הסכמה בסיסית כמעט מקיר לקיר על מה נהרגים. ההסכמה הזאת נשברה. אתם שברתם אותה. בזה שבאתם ואמרתם, גם אם יבואו הערבים ויציעו לנו שלום, לא שלום של המשיח, שלום של ותשקוט הארץ 40 שנה, לא נקבל את זה. ארץ ישראל השלמה. נהרגים על ארץ ישראל השלמה. בדבר הזה ישראל העם חצוי. אז אני אשאל אותך אישית, מי הוא היריב בעיניך? בעיניי היריב בראש ובראשונה הוא ההקצנה הלאומנית, לאו דווקא ההקצנה הדתית, והנטייה לראות במדינת ישראל בראש ובראשונה מדינה השייכת ללאום, שבה הלאום עומד מעל ליחיד. אני רואה במי שמתנגד בדמוקרטיה לא רק סכנה לקיומנו הלאומי, אלא סכנה לקיומי. סכנה לעולמי, סכנה למדינת ישראל שלי. היום הלך עמוס עוז לעולמו. הוא הניח אישה, נילי ושלושה ילדים. אתה מפחד מהמוות? אם אני פוחד מהמוות, די שאני פוחד מהמוות. אני פוחד מפניו פחד מוות. אני גם חושב עליו הרבה. חטפתי בחיים הרבה מכות. גם אישיות, גם ציבוריות. אבל אני מסתכל על עשרות שנות חיי, קיבלתי כל כך הרבה מתנות. אהבה, ספרים, מנגינות, מקומות. בעצם שום דבר מן הדברים האלה לא מגיע לי. אף אחד לא חתם איתי חוזה. אני אדם אסיר תודה.
ומלבד מורשתו הספרותית, ייתכן שהשאיר אחריו גם כמה נבואות. אולי החלום של הילד שבו התגשם בכל זאת. האמת שהייתי קטן, חוץ מזה שרציתי להיות לוחם ולפוצץ את האנגלים, ולהיות הדובר ולכתוב לנציב העליון, גם רציתי להיות נביא. לא הלך. לא הלך.